יש סיפור מאוד יפה, שאני מאוד מתחבר אליו, על עורבים ונשרים. עורבים הרבה פעמים תוקפים נשרים. עכשיו נשר זה חיה ענקית, היא כמובן יכולה להתמודד עם העורב. אבל מה שהיא יודעת זה כשהעורב תוקף אותה, אם היא תהרוג אותו, יבואו עורבים נוספים. מה שנשר עושה זה עולה גבוה, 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 עד שלעורב, כשהוא רודף אחריו, נגמר החמצן. כשנגמר החמצן לעורב, הנשר יורד ותוקף אותו. להיות ב-RBNS זה להיות נשר. אחד מאבני היסוד של RBNS היא חד משמעית, להביא את האנושיות לשולחן. להרגיש לאנשים שאנחנו עובדים איתם, ללוות אותם לאורך כל הדרך ולהעצים אותם בתהליכים שלהם. ב-RBNS יש לנו מערך שלם שבונה אותך מנטלית למקומות חזקים, שמוסר אותך פנימה אל תוך התהליך, מתוך בנייה אישית, פנימית, מעצימה, שגם כשקשה לך אתה תמצא את הפתרון, שכל יום שאתה תקום בבוקר אתה תקום למקום חזק יותר. כי להיות RBNS זה לא רק למכור נדל"ן, זה לא רק לקנות נדל"ן, זה בטח לא רק להגיד אני עושה נדל"ן. זה תרבות, זה דרך חיים, זה רפורמה, זה שינוי, ואנחנו בונים אותך מנטלית. לעבוד ב-RBNS זה קודם כל לבנות אותך מנטלית, וכשאתה בנוי מנטלית נכון, הכל קורה.